כוזרי א' פ' ג'. אמר החבר, אבל העניין מבהיל יותר. הוא אמר דבר מבהיל שהבהיל את מלך הכוזר. הוא אמר שהתורה לא הופיעה בהדרגה, אלא פתאום בנס, פתאום, לא בהדרגה. על פי רוב דתות מופיעות בהדרגה, מייסד הדת אומר משהו, תלמידיו מוסיפים, מורידים, מקצרים וכן הלאה. לא, התורה ניתנה שלמה כמו שהיא, הכל שלם, והיא לא התפתחה במהלך הדורות. אבל מה זה לא התפתחה? הנה, חשמל לא היה. זה לא התפתחות, זה גילוי של מה שהיה לפני. היא מתגלה במהלך הדורות. היא לא דיברה על חשמל, היא דיברה על אש. אז חשמל זה אש, אולי זה לא אש, נראה. הדברים מתגלים, גנוזים הכל בפנים ומתגלים. אבל זה לא התפתח. זה יפה מאוד שמלך הכוזר יש לו חשיבה התפתחותית. כי אנשים שטחיים, יש שם השקפת עולם של דילוג. זמן וגמרנו. חושבים שאפשר לפתור בעיות ככה בינרד. זה לא נכון. לוקח זמן, לאט לאט, לאט לאט. והוא מבין את זה, מלך הכוזר. אבל פה יש את זה מן הכלל. התורה לא ניתנה לאט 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 לאט, ניתנה הכל בבת אחת, ומה שיש בתורה שבכתב, וכמובן בתורה שבעל פה, שהיא ההסבר של התורה שבכתב, כי בלי תורה שבעל פה אי אפשר להבין כמעט מילה אחת בתורה שבכתב. אני זוכרים את הסיפור הלל הזקן, א' ב' ג' ד', א' ג' ד' ב' וכן הלאה. יש בפנים הדרכה ופתרון לכל השאלות שיהיו עד סוף העולם. אם כן, אז מה, אז אתה חולק על העיקרון של ההדרגה? לא. אם השם רוצה, הוא עושה בהדרגה. אם השם רוצה, הוא עושה בנס. תלוי בעניינים. הוא מעדיף בהדרגה. אבל יש דברים אפשר בהדרגה, אז הוא עושה בנס. ולפעמים מעורבב נס והדרגה. יש גם נס, גם הדרגה. קום מדינת ישראל, שיבת ציון, בניין הארץ, קום המדינה, מלחמות ישראל. זה נס או הדרגה? זה נס, אבל זה גם הדרגה. לפעמים מעורבב. אז מתן תורה זה לא הדרגה, זה נס. אמרת קודם, תלוי, מה שאפשר בהדרגה, פה אי אפשר בהדרגה. מה, כל 50 שנה הוא יטפטף משהו? אבל אין נבואה.
וגם לא מספיק נביא בשביל תורה. זה משה רבינו. אז משה רבינו ילך לעולמו. אז אפשר להוסיף דברים. אז משה רבינו, ואחרון, 40 שנה השם נתן לו כל כמה זמן עוד משהו, משהו, משהו. נגמר, רשם את הכל וזהו. נתן לו כל התורה שבכתב, כל התורה שבעל פה. ויש בפנים פתרון לכל. מה אתה רוצה? שכל פעם יטפטף עוד? אנחנו נשתגע. וגם אין אל מי. כי זה רק משה רבינו. זה לא נביאים. נביאים זה נבואה, זה לא תורה. אז זה מבהיל. כן, כל התורה כולה. הוא אומר לו. אבל העניין מבהיל יותר. אני אתן לך עוד דוגמה של דבר שנעשה פתאום. מה? יציאת מצרים. גם זה לא נעשה בהדרגה. אלא פתאום, אנחנו יודעים. בחיפזון יצאו ממצרים. בעתיד לבוא, לא בחיפזון תצאו. לאט, בהדרגה, נכון? עולים לארץ. לאט לאט בונים, אבל אז חיפזון. למה? אי אפשר היה בלי חיפזון. כלומר, מה קרה ביציאת מצרים? נולד עם ישראל. עמים נולדים בהדרגה. העם מתפתח, יש לו מלחמה, זה מעצב את דמותו. יש לו שקט, יש לו שלום, באים אנשים, הולכים אנשים, כל מיני מאורעות מעצבים את האומה במשך 100 שנה, 1,000 שנה וכל שר רוסיה, פטר הגדול. וואה, רוסיה מדינה, איזה נכשלת, לא מודרנית. נסע לאירופה, לא זוכר מה עולמן, כל מיני הנדסה, כל מיני דברים, נעשה מודרני, חזר לרוסיה, נעשה מודרני. אמנם רוסיה פחות מודרנית מארצות הברית, אבל הוא קידם. אז יש כל מיני דברים, ויש מלחמות, נפוליאון כבש הרבה באירופה, אחר כך זרקו אותו. אבל איפה שהוא הגיע, הוא הכניס קצת מן הרוח של החופש, של הצרפתים. אומרים, חסך 100 שנה לרוסיה. אז ככה עמים מתפתחים. אבל עם ישראל לא. גם הוא בבת אחת. התורה בבת אחת, עם ישראל בבת אחת. אמר רחבה, אבל העניין מבהיל יותר. אני אגיד לך דבר עוד יותר מבהיל, עוד יותר פתאומי. בני ישראל היו משועבדים מצרים, 600,000 רגלי מבין 20 שנה ומעלה, נקראים בשמות, מתייחסים ל-12 שבטים. איזה פלא. היו המון שנים וכל אחד ידע מי השבט שלו. כלומר, כל אחד ידע מי אבא שלו. כלומר, אף אחד לא חטא בניאוף. חוץ מאישה אחת שלומית בדברי ופרסמה כתוב. אחת מתוך מיליונים של אנשים במשך 200 שנה. נגררה. שלומית. היית אומרת שלום, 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 אומרים שלום, מתיידדים. מדרון חלק. נכון, זה פלא. הדבר הזה, אצל העמים, מעורבב, כבר לא יודעים מי, מי אבא של מי, וכן הלאה. בהפגנות, נגד האוניברסיטה, בר אילן, על הכנס, על פולי אמוריה, כלומר ריבוי אהבות, אחד הרים שלט. אמא, בבקשה,
אל תנאפי, אני רוצה לדעת מי אבא שלי. מטורפים. אבל אתה רואה, עם ישראל ומצרים מתייחסים 12 שבטים. לא יצא מהם יוצא, ולא ברח אל ארץ אחרת. אי אפשר היה לברוח, סגור ומסוגר. לא נכנס ביניהם נוכרי. אף אישה, אף איש לא התחתן עם גוי, גויה. נשארו. זה דבר שלא יאמן. תמיד עמים נכנסים, אז הם מתבוללים אחד בתוך השני. פה מצפים למועד שייעד בו השם. מחכים לזמן שתתקיים ההבטחה של ריבונו של עולם לאברהם, יצחק ויעקב, שינחילם את ארץ כנען. וארץ כנען אז הייתה אז ביד שבע אומות. איך אפשר להגיע לארץ כנען? כל זה דברים בלתי אפשריים, משימה בלתי אפשרית לצאת ממצרים, משימה בלתי אפשרית להחזיק מעמד כל כך הרבה שנים בלי להתבולל, משימה בלתי אפשרית להיכנס לארץ כנען. למה? הייתה בארץ כנען, הייתה אז ביד שבע אומות בתכלית הריבוי והכוח והצלחה, ובני ישראל בתכלית ההשפלה והעינוי אצל פרעה הורג בניהם כדי שלא יתרבו. איך ננצח? איך נכבוש ארץ כזאת? זה בלתי אפשרי. דברים בלתי אפשריים, השם עושה בנס. רשימה. דברים מופלאים. אין לזה דוגמה בהיסטוריה. אין בהיסטוריה דוגמה של עם של עבדים שיצא לחירות. אין. היה ברומא מרד של עבדים, ספרטקוס, בסוף הרגו את כולם. ושלח משה ואהרון עם חולשתם, זקנים, 80 ו-83, חולשה גופנית הכוונה, ועמדו כנגד פרעה עם חוזקו, באותות ומופתים, ובשינוי מנהגו של עולם. דם, ספרדע, כינים, ערוב, דבר, שכין, פלאים כאלה. ו... לא יכול להסתתר מהם. הוא לא יכול לומר לה, הוא לא יכול להסתתר מהמכות. המכות פוגעות. ולא לצוות לענות להם רע. שייתן פקודה לצבא מצרים, לתפוס את שני הסגנים האלה, להרוג אותם, להכות אותם, לשים אותם בית הסוהר. הוא לא מצליח. שני הסגנים מסתובבים חופשי. שנה! המכות זה שנה. ואומרים, מחר אתה מת, מחר איזה מת, ומסתובבים חופשי. ולא, וכל צבא מצרים לא מצליח לתפוס אותם. זה נס. ולא להסתיר עצמו מעזר המכות אשר חלו באנשי מצרים. המכות חילו את מצרים, הרסו אותה לחלוטין. דם, צפרדע, כינים, ערוב, דבר, שכין, לא יכלו לעצור שום דבר. וממהם, דם, צפרדע, כינים, ואחר כך בארצם, ואחר כך באווירם, ובשמחיהם, ובחיותיהם, ובגופותיהם, הלך וגובר וגובר וגובר, עד המכה האחרונה, מכת בכורות, ונהרגו. ואחר כך בנפשותם, זה ברד. וכן, אחר כך בנפשותם, כאשר מת קרף עין בחצות הלילה החשוב שהיה בבתיהם וחביב להם, כל בן בכור.
זה נס. בלילה אחד, באותה שעה, בחצות, כולם מתו. זה לא הדרגה, זה נס. והייתה צעקה נוראה בכל מצרים. ואין בית אשר אין שם מת, זולת בתי בני ישראל. וכל המכות האלה היו באות בהודעה ובהתראה. ויהיו, זה לא היה מגיע ביתו, היה מודיע מראש, תהיה מכה. ותהיה מכה זאת, ותהיה ככה וככה, וזה הייעוד שלה. ימכת הרבה, לא יישאר מה לאכול בכל מצרים. מודיע מראש. לא הפתעה שתגידו, עשה טריק. הוא אומר לך מראש, אתה יכול לבדוק, אתה יכול לזה. הוא מסתלקות בהודעה והתראה. כמו שרבינו אומר, זהו, סוף המכה, וזה סוף המכה. כל מכה חודש. שלוש שבועות המכה, שבוע, סילוק המכה, אולי מה עכשיו אתה רוצה לעשות תשובה וכן הלאה. כדי שיאמן שהן מכוונות מאת אלוהה בעל רצון. שלא יגידו זה במקרה, וזה אלים, וזה כישוף. לא, אתה רואה, הוא מודיע מראש בשם השם. ומודיע מראש שזה ייפסק. לא מצד הטבע, תהליך טבעי. תהליך טבעי שפתאום המים אדומים. לא נכון. יש בעולם ימות, אגמים אדומים. אדומים, אדומים. כנראה מיקרואורגניזם. אבל זה משהו אחר. זה לא היה אדום. הוא אומר, פתאום יהיה אדום, יום אחד נעשה אדום. אחרי שלוש שבועות הוא אומר, סטופ! כבר לא יהיה אדום, לא יהיה אדום. אתה רואה איזה נס. זה הבדיחה. אחד קמצן. הוא לא משיל שום דבר, הוא קמצן. חברו אמר לו, אתה יכול להשיל לי. כוס, כוס קטנה. הוא שכח שהוא קמצן, אישי לו כוס קטנה. בערב חזר עם כוס וכוסית. מה זה? נולד. מה אכפת לו? לקח. ומחרת אפשר לקבל קערה, קערה קטנה. מה אכפת לו? תן לו קערה קטנה. בערב שתי קריות. תאומים. מזל טוב. למחרת אפשר לשאול מיל פרווה שלך? מה אכפת לו? אצלו יש ניסים. תן לו מיל פרווה, בערב הוא לא חוזר. דופק בדלת, מה עם המיל הפרווה? אתה משפשף עיניים אדומות. הוא מת. שטויות! מיל פרווה לא מת. וכוס לא מוליד, וקערה לא מוליד. שלום, פלאק. כלומר, העמים בעולם הם נולדים, אז הם מתים. אנחנו לא נולדנו. אנחנו לא מתים. לא נולדנו איך שעמים נולדים. תהליך איתי וזה. אנשים ברחו לאמריקה, בהתחלה היה שלטון בריטי ולחמו, ולאט לאט נוצרה אמריקה. לא. הכל פתאום. ויצאו בני ישראל מעבדות פרעה בדבר השם בלילה ההוא. בעת שמתו בני מצרים והלכו לכיוון ים סוף. 60 ריבו אנשים. פלוס נשים. פלוס טף. פלוס זקנים. אז זה 3 מיליון. 3 מיליון אנשים הולכים בדרך. זה נורמלי זה. וציוד. חמורים. כמה חמורים צריך למשפחה לסחוב כל הציוד? מיטות, כיסאות, שולחנות, אוכל, תנור, מיקרוגלה וזה. משפחה עד 100 חמורים.
אז היו לפי זה 6 מיליון אנשים, 600 מיליון חמורים, ים של חמורים. אנחנו לא יכולים לסחוב כל הציוד. לכן, בזכות זה, פטר חמור, מיוחד פטר חמור, פודים אותו, כי הם עזרו לנו הרבה חמורים. ויוצאים ויוצאים ויוצאים, ופרעה לא יכול לעשות שום דבר. מדריכים אותם עמוד ענן ועמוד אש. זה נס עמוד ענן. גם עמוד אש זה נס. נוסעים לפניהם ומנהליהם ומנהיגיהם וראשיהם שני הזקנים האלוהיים משה ואהרון. שהיו בעת שבא אליהם הנבואה בני 80 ויותר. מיליונים יוצאים מהממלכה הכי חזקה בעולם, ובראשם שני זקנים, ולא מצליחים לעשות. זה לא יאמן. ועדיין לא היה להם מצוות, כי מעט מורשה מן היחידים ההם, מאז אדם ונוח, אברהם, יצחק, יעקב, ולא שינה אותן משה ולא ביטלן, אלא הוסיף עליהם. גם זה נס. עם, יש תמורות, שינויים, הוא לא שינה כלום. כל מה שנצטבין עם אברהם, יצחק, יעקב, ברית מילה, וגיד הנשא, ועוד, הוא השאיר. אלא הוסיף, על פי פקודה אלוקית. אחרי כן רדף הרם פרעה, ולא אחזו בכלי זין, ולא היו עם מלומדי מלחמה, לא ידעו להילחם. ונפקע הים, ועברו בתוכו, וטובעו פרעה וחילו. ופלט אותם, הטמיע אותם, פרעה וחילו. אל בני ישראל עד שראו אותם בעיניהם. והסיפור ארוך ומפורסם. גם קריעת ים סוף זה נס. אנחנו כל הזמן קוראים את זה, קוראים את זה, קוראים וזהו, מתרגלים. אז לא תופסים. איך זה דבר מופלא. יש לי עדות של עד שהיה שם. אמנם זה ילד קטן, אבל מה זה משנה, ילד לא ילד. עברי ביציאת מצרים, אתה אומרים, יוצא עם ציוד. אז הוא יוצא ממצרים. לא יודע, זה הולך. יום שישי קו בסיוון. לא, זה אחר כך. אני יוצא החוצה. ומול עיניי מחזה מופלא. שלא מן העולם הזה. כולם עומדים בשקט. 600,000 משפחות, כאשר הילדים הקטנים רכובים על סוסים, ומסביבן צאן ובקר וחמורים, נושא מסעות, לא פחות מ-90 למשפחה. ים של חמורים, אוקיינוס של חמורים, כולם עומדים דום, במזג האוויר הנעים של ניסן, רוח חירה נושבת והשמש מלטפת את פנינו. אנו יוצאים ממצרים, לא לשווא ציפינו, מה צופן לנו העתיד? אינני יודע. עברנו את פרעה, נעבור גם את השער. אני בוטח בשם. אנו עומדים זקופי קומה, לאור השמש העולה מן המזרח.
אני לא יודע מה קורה לי. אני כל כך שמח ואני בוכה מרוב התרגשות. כולם עומדים, כל המיליונים שלנו, מסודרים למשפחות ולשבטים, מוכנים לתזוזה, מוכנים לפקודה של משה רבינו, מחכים למגילה הגואלת, נקודתיים, קדימה. כולנו מוכנים לתזוזה. להתחיל במסע הגדול ממצרים לארצנו. עומדים מיליונים מחכים ומחכים, אך הפקודה מיוחלת עדיין לא הגיעה. אבא, למה מחכים? למשה רבינו. למה הוא מתעכב? אוף. הוא מחפש את ארונו של יוסף הצדיק. בלעדיו אנחנו לא יוצאים. הבעיה היא שהמצרים יחביאו אותו, מחשבים אף יטילו עליו קישור, שלא יכול למצוא אותו. אני לא דואג. משה רבינו חזק יותר מכל המחשבים שבעולם. ישבתי עלי אבן ונהניתי מהשמש הנעימה של ניסן. וכולו. פתאום מתעוררת סביבנו התרגשות גדולה. משה רבינו הגיע. על כתפיו הוא נושא ארון קטן ובו עצמות יוסף הצדיק. משה רבינו ניצב בראש הטור. גבוה, זקוף, אצילי. וקולו הרם הוא קורא. נלך! וכל הטור של מיליון בני אדם מתחיל לנוע. אני כבר לא יכול לעמוד בשקט, קופץ בהתלהבות מרגל לרגל, מסביבי אנשים צוחקים ובוכים מהתרגשות. אנחנו יוצאים. החלטתי לכתוב יומן, כי עוברים עליי מאורעות מופלאים, ואני רוצה לשמור ולזכור אותן. יום חמישי, ט"ו בסיוון, בניסן, אנו הולכים מרמסס לכיוון סוכות. זה עושה רושם אדיר, לראות 600,000 גברים חמושים בנשק וכו'. זה דברים מופלאים. אמנם זה ילד, הוא מספר, אבל הוא היה. אתם לא הייתם. אירוע בלתי צפוי. המצב נואש. משה, משה, מה עשית לנו? עכשיו המצרים התנקמו בנו על שהרגנו את בחוריהם ולקחנו את ממונם. שתוק, איך אתה מדבר נגד משה רבינו? אני מדבר איך שאתה שומע. המשה הזה סוחב אותנו אחורנית חזרה למצרים, הוא מסגיר אותנו וכו'. זה כשהמצב נראה אנוש. יום שישי כף בניסן. השואל ירגורתי בא. צבאות מצרים מתקרבים. הם זורמים באלפיהם ורבבותיהם. נוערים ובאים כל חיל מצרים. בשורה הראשונה מוביל חיל חלוץ של חיילים קרביים מובחרים ב-600 רכב. אני מדלג. חחחח, שוחקים עלינו המצרים. הפלתם את עצמכם מלכודת. האל שלנו בעל צפון, כינס כל חיות המדבר לסגור בעדכם. איזה פחד. יום שלישי, כף ניסן, לפנות ערב. המצרים מצחצחים חרבות ומתכוננים לקרב, יותר דיוק לרצח המוני. פתאום נשמעות צעקות נרגשות. עמוד הענן, עמוד האש. אני מרים את עיניי ורואה שבאמת עמוד הענן מופיע מאחורי המחנה וחוצץ בינינו ובין המצרים. אך מן העבר השני, מן העבר השני, גם עמוד האש מגיע. וכל אני לא יודע כמה שעות עמדתי שם, נסתכל איך המים נבקעים ונסגרים. פתאום נשמע פקודה של משה רבינו. סעו לתוך הים. לתוך הים? אבל נדבק כולנו. מתחילה מאומה. אך למרבה הפלא אני רואה שכולם מלאים אמונה ומוכנים לסירות נפש ממש. מנהיגי השבטים אפילו מתחילים להתווכח. נזכה בכבוד להיכנס לים ראשון. זה אומר, אני יורד אתכם על הים. זה אומר, אני יורד אתכם על הים. וכך הם צועקים זה על זה, הנה איש אחד פורץ דרכו בין העם, אני מכיר אותו, שמו נחשון בן עמינדב, משבט יהודה.
הוא מגיע לים וקופץ לתוך נחשוליו, חרחר, מיהרו וקפצו כל שבט בנימין, הים סוער מטלטל אותם, אנה ואנה, אך הם ממשיכים, משה רבינו עדיין לא נכנס לים. איזה מחזה מופלא, אנשים צועדים עוד ועוד לתוך הים לאור הירח הבהיר, בינתיים גם שבט יהודה נכנס, כולם מתגלגלים בין הגלים הרוגשים, אך לא מפחדים, אלא מתקדמים בשקט, המים מגיעים כבר לגובה המותניים, לכתפיים, לסנטר, כולם ממשיכים. נדלג, הטור הקדמי צועד בעוז מול המים הגועשים, והם נפקעים לפניהם. כל המסעול הרביק ואתם מסירות לתוך התאום שאין לו סוף. אז אתם לא יתמרו מה היה הילד הזה. יודע יותר מכם. זה ניסים כל זה. זה לא טבע רגיל. אנחנו בעד טבע וגם בעד נס. בעד דילו, תומד הדרגה. החרדים קשה להם לקבל שעכשיו זה גאולה כי זה בא קימה קימה ולא בנס. יכול להיות גם אחרים שטוענים שזה נס, אז קשה להם לקבל. הקדוש ברוך הוא עושה מה שהוא רוצה, לפעמים טבע, לפעמים נס. אמר הכוזרי, זהו העניין האלוהי באמת, אני מודה. זה לא תהליך אנושי טבעי, אני מודה, זה ניסי, זה אלוקי. ומה שכרוך בו מן המצווה, חייבים לקבלו. ולכן, המצוות שניתנו מתן תורה, צריך לקבל. זה לא המצאות של אנשים. הואיל ואין נכנס ממנו ספק בלב, מכישוף או תחבולה או דמיון. ברור שמתן תורה זה לא היה כישוף. מה אפשר לרמות מיליונים של אנשים, או תחבולה, או טריק, או דמיון? אי אפשר. אפשר לרמות אדם אחד, 10 אנשים, 100 אנשים. אי אפשר לרמות מיליונים. מה, כל זה, כל מה שקרה פה זה דמיונות? מה, אילו נדמה להם ים? דמיונו שיש ים? ויבקעו, דמיונו, ועוברם בתוכו, ידמו להם ההצלה מן העבדות, דמיונו שהם עבדים ועכשיו הם נחורים, ומות משבדיהם, דמיונו שמתו המצרים, וקחתם סמלותם, סמלותיהם, וישר ממונם בידיהם. זו עיקשות של אפיקורסים. צריך להיות עקשן גדול, עקום גדול, כדי להגיד, לא, משה רבינו רימה. ולכן, ריבונו שלום רצה לעשות בנס. למה? שיראו פעם אחת ולתמיד שזה דבר אלוקי. ובכלל, עם ישראל זה לא עם ככל העמים, זה דילוג לעומת עמים אחרים, וגם התורה זה דילוג, זה לא דבר טבעי. ואמר החבר, ואחר כן, כשהיו במדבר, לא מקום זרע, הוריד להם מזון, נברא יום יום מלבד יום השבת, אכלו במשך 40 שנה. אין מה לאכול במדבר. יש אנשים הולכים במדבר גם היום. שבטים, 20 אנשים, 30 אנשים, רגילים למדבר. מוצאים פה איזה עשב, פה איזה מעיין קטן קטן נובע. שותים טיפה, ממלאים את הנודות מים. אבל מיליונים של אנשים במדבר, מה אכלו? יש היסטוריון מוסלמי ששכחתי שמו, הוא אומר
אני מכיר את המקום הזה שמלכות. אני גר שם. אין מה לאכול. אז זה היה מדבר, היום זה מדבר. זה נס, זה נס. נפל אוכל מן השמיים. מן. 40 שנה. לא יום אחד. יום אחד אולי זה תחבולה. קנה שואב אבק ופיזר אוכל. מעברר. 40 שנה אכלו, אין מה לאכול. לכתך אחריי במדבר. זכרתי לך חסד נוריך. אהבת גולולותייך. לכתך אחריי במדבר. בארץ לא זרועה. זה ניסי. גם עכשיו זה ניסי. עכשיו זה נס וטבע מעורבבים. שיבת ציון, נס. בניין הארץ, נס. הקמת המדינה, נס. מלחמות ישראל, נס. כל זה ניסי. אבל מי שזה גם נתמך בטבע. חצי חצי. אבל אז זה היה נס. 40 שנה אכלו אוכל שנפל מן השמיים. זה קורה לפעמים אוכל נופל מן השמיים. כשהוא ריקן. מרוקם את המחסן של חיטה, עולה בעננים, עולה באוריקן. גשם של חיטה. לפעמים גשם של דגים. הוא מרוקן אגם. דגים, גשם דגים. ידוע. גם זה קורה. גשם דגים, גשם חיטה, גשם צפרדים. אנחנו יודעים את זה. זה מאוד מחשיב. לפעמים גשם נופלים כלי רכב על הראש, גם זה. וציוד כבד. כי זה הוריקן, 500 קילומטר שעה, פה אין, באמריקה יש. הוריקן, טורנדו, שמות שונות. אבל 40 שנה נפל אוכל. מאיפה זה בא? האוכל הזה. יש בגמרא חיטה שנפלה מן השמיים. להפריש תרומות ומעשרות, לא להפריש. רש"י תוספות מחלוקת. ספינה שנבלעה בעננים. כלומר, ספינה מלאה חיטה, והוריקן הרים אותה ואחר כך נשפך הכל. אפשר להפריש. תלוי. זה בא מארץ ישראל, זה לא בא מארץ ישראל. אולי זה בנס, אולי זה בנס. אולי זה ספינה. זה קורה דברים כאלה. לא פה, פה אין. אין פה הכל שקט. טיפה רוח, טיפה גשם. אפילו לא צריך מטריה, אבל באמריקה, איזה אסונות טבע. אבל 40 שנה במדבר, הרי עברנו במדבר. אמר הכוזרי, גם זה, אין דחייה לו. מה שמתמיד 40 שנה ל-600,000 רגלי והנלווים עליהם, יורד 6 ימים ומסתלק בשבת. אי אפשר לומר שזה סתם, שזה תחבולה. אדם אחד אפשר לעשות תחבולה. אומר עולם בחצר, ריבונו של עולם, אני רעב, עזור לי. אז חברו הטוב לוקח חבילת ופלות, הוא רואה זורך די חלון. השם עשה לי נעס. בסדר, אבל לא 40 שנה. ו-60 ריבו אנשים.
אחד פעם שכח שזה יום צום, אכל ביום צום, היו לו הרבה נקיפות מצפון, אז חבר ריחם עליו ושם לו פתק, אכלת ביום צום, לא נורא. מכירים את הפתק? מה? הפתק המפורסם. זה חבר ששם לו, ריחם עליו, שם לו פתק. כי הוא אכל את עצמו. הוא אכל את עצמו מזה שהוא אכל. אז חבר שם לו פתק. בספר של רבי נחמן. הוא היה מסכן מאוד. הוא היה בישיבה לא של רבי נחמן. היה בודד שם, ולא העריכו אותו. ואכל ביום צום, היה שעצום, היה שבוע. שם לו פתק. לקח את הפתק, הלך לראש הישיבה. שחק ראש הישיבה. זה הכתב של התלמיד הזה. הוא ליצן. הוא למד כל סגנון הביטויים של כל הרבנים. הוא יודע לדבר כמו הרב דרוקמן, הוא כמו הרב ליאור, הוא כמו הרב לא יודע מי. יודע לדבר, יודע לכתוב, יודע סגנון של כולם. זה הכתב שלו, אני מכיר, נו. אז הוא לקח את הפתק, זם בצד. אחרי הרבה שנים מצאו את הפתק, עשו מזה עניין שלם. שלחו את הפתק לבדיקת... איך קוראים לזה? גיל. כן, הגיל של הכתיבה. זה לא נכתב על ידי רבי נחמן. זה נכתב, לא יודע, 200 שנה אחר כך. אפשר לדעת מה הגיל של דיון. אני יודע מה. גם מה שכתוב בפתק, לא מי יודע מה. שאם תגיד נה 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 נחמן תבוא הגאולה. זה באמת. חשבתי שצריך לקיים כל תרי"ג מצוות. מי לומר נה נה נחמן. זה תלמיד בישיבה שהיה ליצן. בכל הישיבות יש ליצנים. לא לישיבה זו הישיבה. אין ליצן. צריך מותר מדי פעם לצחוק. וחושי ישיבה אמר לו. אז הוא לגר בבדק שם בצד. כוונות טובות היו לתלמיד הזה. לעודד אותו, לחזק אותו. אז אפשר למצוא פתק. אפשר למצוא... אחד אומר, אני רעב, אני רעב. אז חבילו, חברו, מחבילו, סנדוויץ' בכיס. שם הזה. אבל לא 40 שנה, 600 מיליון, 600 אלף סנדוויץ'ים כל יום. וזה יורד כל יום, ובשבת לא. לא יורד. לפיכך השבת חייבים לקבלה. הואיל והיה עניין האלוקי כמו דבוק בה. אתה רואה ששבת זה דבר אלוקי. אי אפשר להכחיש את כל הדברים הניסיים האלה. זה דברים, תחשוב, דברים מבהילים. אנחנו רגילים, קוראים את זה כל יום, כל יום. אבל זה דברים מבהילים. אולי זה המצאה. אי אפשר לרמות מיליונים. לא, אולי אחר כך כתבו שמיליונים ראו. כן. והמיליונים שקיבלו את זה אמרו ודאי, ודאי. אבל איך זה שלא לא שמענו על זה? אם זה לא קרה, אתה לא יכול לרמות אנשים. אתה לא יכול לומר, אתם יודעים, כן, מה? במלחמת השחרור, כן, נפלו מן השמיים, כן, כיסאות מזהב, כן, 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 כן. לא מלחמת השחרור. לפני 200 שנה נפלו כיסאות מזה. כן, כן, כן. אז לא היינו יודעים מזה. אתה לא יכול להמציא דבר.
אתה יכול לומר, הסבא שלי מצא כיסא זהב. יכול להיות. אבל אתה לא יכול לומר, מיליונים מצאו כיסא זהב. כדי לומר את זה, צריך ביקור את המקרא, שימצאו הגרמנים, כי זה מאוד הפריע להם, שעם ישראל הוא עם עם השפעה אדירה על בני כדור הארץ. לכן אמרו שכל התורה זה המצאה, רווח כפול. היהודים הם לא מי יודע מה, וכל התנה, כל התורה לא הם כתבו, מישהו אחר. המצאות של אנטישמים. טוב, עד כאן. בעזרת השם.